ברכבת יושבת ארנבת. מאת טובה שנברג. איורים אורה אייל. הנה רכבת, ברכבת יושבת ארנבת. יושב גם דובון, גם בובה ברכבת יושבת ליד החלון, בובה חמודה בסמלה ורודה, וילדה על ידה. טו טו טו! נוסעת רכבת. לאן? לטיול. עם ארנבת, דובון, בובה חמודה בסמלה ורודה, וילדה. טו טו טו! רכבת נוסעת מהר. ארנבת, ילדה, בובה בסמלה ורודה, ודובון מסתכלים בחלון. הנה ים. איפה ים? הים נעלם. הנה הר. איפה הר? גם ההר כבר עבר. הנה עץ. הוא פרפר על ענף, מרפרף מעופף, מתרומם ואף. הנה בית קטן וגינה, ליד הגינה תחנה. טו טו טו! תחנה. עולה חתולה לבנה. עולה גם חתול, מתיישב, מניף זנב בעיגול. טו טו טו! הרכבת נוסעת. דובון רואה איך השמש שוקעת. גם ארנבת רואה בחלון איך השמש שוכבת לישון. טו טו טו! עוצרת רכבת. תחנה האחרונה. יורדים. חתולה לבנה, ילדה, בובה בסמלה ורודה, דובון וארנבת אומרים שלום לרכבת. יורד גם חתול, מניף זנב בעיגול. נגמר הטיול.